חילות המין האנושי מירושלים, העכברים השואגים ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיטה שלהם, ימח שמם שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. מאז הם מענים אותי ומתעללים ב-24 שעות, 7 ימים בשבוע, בהנאה רבה, בלי להחסיר אף דקה ואף רגע, מסביב לשעון, בהתלהבות. ימח שמם בהתלהבות ובחדווה רבה, הם מענים אותי להנעתם 24 שעות, 7 ימים בשבוע, כבר 6.5 שנים, ימח שמם. גם הם עולים ממני לקיים יחסי מין ויחסי אישות כבר 6.5 שנים, ומבצעים במעשים מגונים ומעשי אינוס והטרדות מיניות כשאני צופה בפורנו. החזירים האלה עושים עליי ניסויים במוח, הם מציצים לי, הפליצות מירושלים מציצים לי כשאני צופה בפורנו, ועושים עליי ניסויים במוח תוך כדי, מטרידים אותי מינית ומבצעים במעשי אינוס, בגלל שזה חפץ שהוחדר אל הגוף ללא הסכמה. זה הגדרה של מעשי אינוס לפי החוק. מבצעים בי מעשים מגונים והטרדות מיניות על בסיס שבועי, כמעט יומיומי, ימח שמם. נענים אותי ומטרידים אותי ומשפילים אותי החזירים האלה, יום אחרי יום, פליצות בני פליצות, ימח שמם ושם זכרם. בנוסף לכך, בזמן שאני יושן, הם עשו שיהיה לי זמזום עוצמתי בתוך המוח, בזזז, ככה עד שאני מתעורר ואני לא חולם אף חלום, והמוח לא מתאפס. ומה שמאיר אותי זה הזמזום במוח, אני לא מתעורר לבד, אחרי שהגוף סיים לישון, אלא שהם מאירים אותי עם זמזום במוח, וכמה שאני יושן יותר הרבה זמן, אז ככה הזמזום במוח אחרי זה יותר עוצמתי ולי יותר הרבה זמן. אני צריך כאילו לדאוג שכל הזמן אני ישן 4 שעות ומטה, ככה יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, כל הזמן שאני אהיה במצב של אפיסת כוחות וחוסר יכולת לתפקד. הם קוראים לזה כדי להציג מראה קשה ככל האפשר, ככה הם כותבים שגיאות כתיב ובאותיות מהירות עיניים אחד לשני, על מנת להציג מראה קשה ככל האפשר. ימח שמם ושם זכרם, המציאו את הגלגל העכברים השואגים מירושלים, ההשפטות. בהמשך לכל מה שסיפרתי, השעה 12:47 בצהרי יום רביעי 14 בדצמבר 2022, וכל המוח שלי עם זמזומים וצלצולים של הזבל התת רמה, החיות אדם האלה, אני לא שומע אפילו את הסביבה. ימח שמם ושם זכרם, עד כדי כך הם תת רמה, ככה, ואני לא שומע את הסביבה. גם אתמול הם עשו לי את זה, החיות האדם האלה, ככה אני מתעורם מהשינה. מענים אותי 24 שעות להנאתם, גם שאני יושן, הפליצות בני פליצות האלה, 6.5 שנים ועוד ידם עוד נטויה, החיות האלה, ימח שמם ושם זכרם. בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי,